יעילות בתחבורה ציבורית בישראל. כולכם יודעים שזה לא ממש הולך ביחד, נכון? הנה שני סיפורים על תחבורה ציבורית בישראל. סיפור ראשון, מתחילים בחיפה. נועה גרה במרכז הכרמל בחיפה ועובדת בפארק הטכנולוגי במודיעין, מרחק של 120 קילומטרים. ברשותה של נועה שתי אפשרויות, נסיעה לתחנת הרכבת חוף הכרמל או נסיעה לתחנת הרכבת בת גלים. הנסיעה בקו 115, היחיד שמגיע מביתה של נועה אל תחנת חוף הכרמל, אורכת קרוב ל-40 דקות, במהלכן יעצור האוטובוס בלא פחות מ-34 תחנות בכל רחבי העיר. אז מה האופציה הנוספת של נועה? זמן הנסיעה בקו 136, היחיד שמגיע מביתה של נועה אל תחנת בת גלים, קצר יותר ועומד על חצי שעה ורק 15 תחנות. במידה וקווי האוטובוס לא היו נכנסים אל תוך השכונות ומתחילים להסתובב בהם, אלא נוסעים על הצירים הראשיים בסמוך להן, זמן הנסיעה לתחנות הרכבת היה מתקצר בלפחות 15 דקות. בוא נעד שהוא הגיע שלא ידרוס אותי. לאחר כשעה וחצי של נסיעה ברכבת, תמצא עצמה נועה בתחנת פעתי מודיעין, הממוקמת קילומטרים ספורים מהפארק הטכנולוגי בו היא עובדת. אך ניחשתם נכון, אוטובוס מהתחנה אל הפארק אין, ולכן תיאלץ נועה להמתין כ-10 דקות להסעה מיוחדת. לנו זה לקח בדיוק דקה, לנועה שעתיים ו-45 דקות. אילו הייתה נועה משתמשת ברכב פרטי, זמן הנסיעה, בחישוב עומסי התנועה הצפויים, היה עומד על בין שעה וחצי לשעתיים. חיסכון של לפחות 45 דקות. ב-2010 הושק פרויקט קו רציף של משרד התחבורה. קו רציף הוא קו מקשר לרכבת, ועל פי ההגדרה הוא אמור לתת לכם בין 5 ל-14 דקות להספיק לאוטובוס או לרכבת. מתי הרכבת מגיעה, יאללה? סיפור שני, ממשיכים לרחובות. בשעה 3:56 מגיע שימי ממקום עבודתו בתל אביב אל תחנת הרכבת ברחובות. קו 16, היחיד שמגיע מתחנת הרכבת אל ביתו של שימי, יוצא ממסוף האוטובוסים הסמוך בשעה 4, בדיוק כ-4 דקות לאחר עצירתה של הרכבת. מאחר וקו 16 אינו מוגדר כקו רציף, הוא לא מחויב להגדרות של טווח הזמנים. בין 5 ל-14 דקות, זוכרים? כשדלתות הרכבת נפתחות, רצים הנוסעים אל היציאה מהתחנה, ורק החזקים שורדים. כלומר, מספיקים לתפוס את האוטובוס. האמת היא שישנו קו אוטובוס נוסף שמגיע מתחנת הרכבת אל ביתו של שימי, קו מספר 17. הוא דווקא כן מוגדר כקו רציף. אז מה הבעיה? הוא פועל רק ב-5:10, 6:10 ו-7:10. כך שמבחינת שימי שמגיע לרחובות לקראת השעה 4, הקו הזה לא ממש רלוונטי. אז מה הפתרון? גם אתם יודעים. אז הזזת לוח הזמנים של קו 16 ו-2 או 3 דקות, כך שגם נוסעי הרכבת יספיקו להגיע לאוטובוס. או לחלופין, הגדרת התדירות של הקו הרציף, קו 17. כן, זה עד כדי כך פשוט. אז מה, נראה לכם שבאמת מקדמים כתחבורה ציבורית? תחשבו שוב. תודה רבה. והלו, לכם שם למעלה, איפה שאתם רואים יעילות, אנחנו רואים סרבול. איפה שאתם רואים רפורמה, אנחנו רואים ברדק.